היינו בממד, נראה לי זה מה ש... זה עשה את העבודה, לגמרי. זה היה בהתחלה בום אחד די חזק, ואז פתאום פוצצות כזאת שאמרתי לה, תקשיבי, זה נפל בדל. חיכינו כמה דקות, ואז פתחנו את הדלת לראות מה קרה, פשוט הכל זכוכיות, כל הבית זכוכיות. זה שנכנסנו לממד, הצילנו את החיים. בלי ספק בכלל. אנחנו לפני יומיים ראינו שהדלת לא נסגרת כמו שצריך, והיינו מזניחים את זה ולא מתקנים, זה היה רע מאוד. בגלל זה יצאנו רק עם שריטה קטנה של...